בוא נדבר רגע על אכיפה בררנית. אנחנו רואים שיש הפגנות שמפוזרות בדרך אחת, יש עצורים שמשתחררים מיד והם גם מעטים מאוד, ויש הפגנות, ראינו בצפון השומרון אחרי הפיגוע, שפונו האנשים בירי חי לידם, עצורים כמובן, עצורים מנהליים. אנחנו רואים את האיפה ואיפה הזאת לא פעם. מה דעתך על הנושא? נורא מסוכן לכליל, כי בטריטוריה אחת אתה לא יכול לעשות מה שבטריטוריה אחרת אתה עושה. והמשטרה היא תמיד אזורית ויש לה אוריינטציה. אם היא באה כסוג של כוח ממשלתי לפנות התנחלות נגיד, אז היא באה כמו צבא, והיא מתנהגת כמו צבא, ואין לה סנטימנט לאנשים שהיא מפנה. אם אתה משטר בעיר כמו תל אביב, אתה המשטרה של תושבי תל אביב. אבל רגע, אני רוצה רגע להתעכב איתך על זה, פיני. אתה אומר, אני לא דיברתי איתך על פינוי יישובים. הפגנה שהייתה של אנשים שכאב להם על מה שקרה, על הטרור שהם חווים, עמדו ועשו הפגנה. אני מדברת על הפגנה, לא פינוי יישובים. בעיניך זה הגיוני שיש אזורים שבהם נוקטים ביותר אלימות, שבהם באים בצורה יותר קשה, ויש אזורים שיש כפפות עדינות. יודעת, אבא שלי תמיד היה לו כלל. אף פעם אל תילחם מלחמה שאתה יכול להפסיד. אם מפקד משטרה רואה שהתנאים הם כאלה, שהוא יכול להפסיד את הקרב על הציר או על הצומת, עדיף לו לא להיכנס לשימוש בכוח מלכתחילה. זה התבונה של מערכת שלעולם כוח ההמון יהיה יותר חזק ממנה. אם יש ארבונים, אם מדובר במיעוט שהוא בר שליטה, וכמות התגבורות שלך גדולה יחסית, אתה יכול להרשות לעצמך יתר תקיפות. ככל שכמות האנשים שלך יותר קטנה, אם תיקלה לצרות, תצטרך להשתמש בכוח שהנזק ממנו יכול להיות גדול. פיני, ולכן אתה מעט מתעמם לדעתי, כי זה לא דווקא העניין של כמות של אנשים. אנחנו רואים הפגנות מסוימות שפשוט מיד מפנים אותם עם בואשים, עם מכתזיות, עם עלות וסוסים, ויש הפגנות שלא, אי אפשר להתעלם, זה לא קשור למספר האנשים, גם הפגנות גדולות, הפגנות של חרדים שהיו הפגנות גדולות שפונו בכוח. מי מפנה ואיפה? החרדים מפגינים איפה? אם הם הפגינו בירושלים, סביר להניח, ירושלים היא לא עיר של החרדים, והמשטרה היא לא המשטרה של החרדים. זאת אומרת, המשטרה באה לטפל בגורם שמפריע לתושבי העיר שלה, גם אם הם חלקם הוא חלק מהעיר שלה. והחוסמים באיילון הם המשטרה שייכת להם? מי? עוד פעם? והמפגינים באיילון, אלה שחוסמים את איילון, המשטרה שייכת להם? תל אביב, תל אביב היא עיר הומוגנית יחסית. רוב האזרחים בה רוצים כמעט אותו דבר. זאת אומרת, הם יש להם פיקניק במוצאי שבת, והם הולכים עם המשפחה, וחוסמים את האיילון, ויופי חי יום העצמאות כל השנה. מפריע לחלק מהאנשים, מתרגלים. אבל פיני, איילון איילון חוסם את האנשים מנתניה, חוסם את האנשים מבאר שבע, חוסם את האנשים מלוד, חוסם את האנשים בכל הארץ. צריך להגיד, וזה על מפקד תחנת משטרת תל אביב, לדאוג שהארץ שלנו לא תהיה פקוקה באמצעה. לא יקרה. התפקיד שלו קודם כל לדאוג לאנשי עירו. זה האלף של משטרה. משטרה נועדה לתושביה. מפקד מחוז תל אביב הוא מפקד המשטרה של תושבי תל אביב. זה מה שתושבי תל אביב רוצים. ואם זה מה שהם רוצים, לא צריכה להיות בעיה גדולה עם זה. אם הם שורפים עכשיו מדורות או משחיתים רכוש, סיפור אחר. סיפור אחר. ואם אתה יכול לטפל נושכים, ולא קיבלת... נושכים שוטר ומשתחררים, למשל... לא, נושכים שוטר, זה ההפגנה השנייה. הראשונה עברה יפה, מנהיגות המחאה לא אהבה את זה כנראה. ואנשי המחאה קיבלו הנחיה ללכת קשה יותר עם השוטרים, בהפגנה השנייה היו נשיכות. בעיקר של נשים מבוגרות, הייתה אחת שנשכרה... שהשתחררו. כן, זה סיפור אחר, כי בדרך כלל משתחררים, כי זה אנשים נורמטיביים, אז לא עוצרים אותם, הם לא סדרתיים. אנשים אחרים, פיני. אנשים אחרים, זה מה שאני שומעת ממך. סיפור אחר, אנשים אחרים, אזור אחר.
אל תתפסי לסיסמאות ולקלישאות. זה לא עובד ככה. זה כל מקרה פרטני, הוא עומד מול שופט, הוא רואה דודה בת 55, יש לה ילדים, יש לה הורים, יש לה סיפורים, מתעצבנה נשכה לא יפה, היא כולה רועדת כאילו... למה דודה, רגע, למה דודה בת 80 שרואה שופט, היא משתחררת, וילדה בת 14 שרואה שופט לפני 18 שנים, נשארת בצורה לכמה חודשים? זה ממש לא אותו דבר. זה ממש לא אותו דבר. זה לא אותו דבר, כי ילדה בת 14 היא ילדה בת 14, ודודה בת 55 היא דודה בת 55, ויש נסיבות, את שואלת אותי אם היה צריך לעצור? לא היה צריך לעצור. גם ילדה בת 14 ולא דודה בת 55. זה לא תפקידה של המשטרה, זה לא נכון לעשות. אבל עוד פעם, זה לא פוליטיקה. זה מדעי המשטרה, זה יחסי משטרה, והדמוקרטיה שבתוכה היא משטרת. ואנחנו, אגב, לא פלא שאת לא מבינה את זה. כי גם הספק של המשטרה לא מבין את זה. אף אחד לא מכיר תיאוריה במדינה הזו. פיני, אנחנו נסכים לא להסכים. אבל אמרת פוליטיקה ומשטרה, אז שאלה אחרונה שאני אשאל אותך, האם לדעתך ההדחה של עמי אשד פוליטית, האם הנאום שלו היה פוליטי? האם פה היה פוליטיקה במשטרה? קודם כל, תמיד יש פוליטיקה במשטרה. אבל הפוליטיקה במשטרה היא פוליטיקה ארגונית. מפקדי משטרה, הם רוצים רק דבר אחד, להיות מפכ"ל. את זה צריך להבין, אין להם גן פוליטי. המלחמות שלהם, הם עסוקים כל היום במלחמות, זו התרבות שלהם. הם יעשו הכל כדי להתקדם. עכשיו, הם משתמשים בפוליטיקאים ככלי להשגת מטרותיהם, והפוליטיקאים משתמשים בהם ככלי להשגת מטרותיהם. ואיש משטרה תמיד יימצא במצב של אוי לי מי יצרי ואוי לי מי יוצרי. אם הוא ימשכן את המקצועיות שלו עבור החלטה פוליטית, אז הוא יכול להידפק. ואם הוא יימנע מכך, הוא גם יכול להידפק. והכל עניין של הימור, ואתה אף פעם לא יודע. אז אתה עונה לי כן, בקצרה. אני חושב שהשיטה שעמי בחר בה, היא שיטה של הכלה. לטעמי אין שום הבדל בין מה שעשה עמי, למה שעושה מערכת הביטחון עם האוהלים בגבול הצפון. מכילים, רק שהחלה היא מחלה ממארת, בהיבט הזה שאתה מתרגל ליום שקט ועוד יום שקט, ואז אתה מוכן לשלם יותר בשביל עוד יום שקט, ואתה לא מבין שאין החלה, כמו שאין התקפה בלי הגנה, אין החלה בלי אכיפה. זאת אומרת, אם אתה רוצה להפוך את החלה לאפקטיבית, אתה חייב לאתר את נקודות החיכוך, ולאכוף שם בצורה אפקטיבית. את זה עמי לא עשה. את החלק הראשון הוא ביצע כמו מערכת הביטחון. עוד יום של שקט ועוד יום של שקט. הרי איך היה נגמר עם חיזבאללה? היה נכנס לאזור שלך חיזבאללה, אתה יורד באוויר, הם הולכים. אבל אתה לא יורד באוויר, אתה מדווח. וכשאתה מדווח, אז יאללה, פיקניק ונשארים. זה אותו דבר. אני מאמינה, פיני, שהדרך היחידה להשיג שקט זה לא לפחד מחוסר שקט. כשאתה רק מחפש את השקט, אתה לא תגיע אליו. אני מאמינה שבנושא הזה אנחנו מסכימים. לגמרי. פיני יחזקאלי, תודה רבה שהיית איתי. תודה על הדברים החכמים שאמרת. להתראות. תודה גם לכם, צופים יקרים. תמשיכו לעקוב אחרינו בכל הרשתות. כ-750,000 צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60,000 מנויים, כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.